בוקר טוב, ארוחת בוקר. גרבר. זה לא סתם גרבר, זה בילובת. זה הגרבר הכי טוב לתינוקות. טוב, אני אוכל ארוחת בוקר, רגע, בטעם, מרחית בננה ותפוח עץ. טוב. לגבי מר איגל. הוא לא עובד, מלא חנויות מחפשים אותו, אף אחד לא רוצה לעבוד איתו. ההפך, אני עובד עם חנויות, מתקשרים אליי. אומרים לי, איפה? הוא לא עובד, איזה עובד? הבן אדם חי במחתרת. עובד בשיפוצים אצל כל מיני אנשים צבעים וכו'. גמרנו, גמר עם זה. שרף. שרף את הקריירה שלו באופניים חשמליות. נקודה. הלאה. כן, ביבי לא אמין. אם הוא היה אמין, הוא היה נבחר. נבחר בידי המפלגה שלו. המפלגה שלו, לא רק שלו, בחרה בו, התפלגה, ברובה. תיקח שר, ליברמן, בנט, שקד, ועוד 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 ועוד. לא נמציא בשמות. ותיקח בחשבון. למה הוא לא אמין? הוא ניסה לעשות עסקאות, להציל את האור שלו עם שר. הוא ניסה לעשות עסקאות עם איך קוראים לו? עם רם, עם הזה, עם הערבי הזה. ואף אחד לא רצה ללכת איתו לעסקה. אתה תבין. אף אחד לא רצה ללכת עם ביבי על עסקה. למה הוא נפל בבחירות? הוא היה מסתובב... בבחירות היה מסתובב מסביב לבית של בנט, כמו איזה זונה, שש פעמים. סיבובים, רונדלות. ומתקשר אליו, נו תענה, נו תענה. אף אחד לא מתייחס אליו. הוא לא אמין. גנץ לא מאמין בו. אדלשטיין, יוני אדלשטיין, שר הבריאות לשעבר, כבר מקיא בו. לא מאמין בו. הבן אדם יש לו ריזומה, כן, של בן אדם נוחל. הבן אדם יש לו ריזומה של אי אמון. אנשים כבר לא מאמינים בו. זה שהעם מאמין בו, העם. זה בבונים, אבל אנשים נורמטיביים לא מאמינים בו. טוב, גמרתי את ארוחת בוקר. עד הטיפה האחרונה.